כבר שנים שאנחנו יודעים שאנחנו לא שומעים בעזרת האוזניים. אנחנו שומעים בעזרת המוח. המוח שלנו מקבל מידע שמיעתי מלא משתי האוזניים, ואנחנו מוציאים את המידע שמעניין אותנו, וככה בוחרים במה להתמקד. כשאנחנו לא שומעים טוב, חלים תהליכים מבניים באזורי השמיעה במוח. הם מתכווצים, מקבלים על עצמם תפקודים אחרים משמיעה, ההאזנה נעשית קשה יותר, הבנת הדיבור שלנו מדרדרת, ואנחנו נאלצים להתאמץ כדי להבין את מה שאומרים לנו. בסוף התהליך, כמו שאנחנו לומדים מהמחקרים, לאנשים עם ירידה בשמיעה יש בין פי 2 לפי 5 סיכויים להידרדרות קוגניטיבית ולתהליכים דמנטיים, כתלות בחומרת הירידה בשמיעה. חשוב לשים לב לסימנים הראשוניים של ירידה בשמיעה, וחשוב להתנסות במכשירי שמיעה בהקדם, אין מה להפסיד. במקסימום תשמעו טוב יותר. אז אם אתם חושבים שיש לכם ירידה בשמיעה, אתם מוזמנים לפנות אלינו לייעוץ. אני חגית שגיא, קלינאית תקשורת במטונדים ומנהלת הרשת.